טוב, שלום חברים, הגעתם לעוד פרק של מדריך מבית מיינד פאוור טים. במדריך הזה אנחנו נסביר לכם איך לבנות מערכת בוטום תמידי, שעל ידי לחיצה על הבוטום זה יעשה און נגיד, ועל ידי לחיצה שנייה זה יעשה אוף. איתנו יש לנו אורח כבוד היספניק שיסביר לנו איך לעשות את זה. בוא תתחיל. שלום, יאללה. תסביר להם בדרך איך בדיוק אתה עושה, אני מצלם. איך נסביר את זה? קשה זה להסביר. המערכת של הבוטום, פשוט תראו איך הוא בונה את זה. רסטון טורץ' פה, מעלים את זה בבלוק. שתי רסטון טורצ'ים. בצדדים יש שתי בשתי רסטון צדדים? טורצ'ים, לחבר אותם עם רסטון. ולחבר אותם, אוקיי. עושים עם דגה. נגיד, הרסטון הזה מתחבר לרסטון טורץ' ששם בפנים. זה פרופר. פייל יצא לי. ככה נראה. כן, אבל תתקן להם עם דלת, שיראו כאילו. האדום. איתך. פייל יצא לי. אז הפסקת? לא, הנה, הסתכל, תדליק. טוב, אוקיי, משום מה זה לא עובד, המתינו שנייה. אוקיי, חזרנו, היה פשוט בעיה לג בשרת, אז זה לא עבד. אוקיי, תראה להם. רגע, קודם כל אני אראה להם איך דלת הייתה אמורה לפעול במקרה של בוטום. נגיד וזה הדלת. אם היינו מדליקים את זה עם בוטום, זה היה נפתח ואז חוזר. מערכת בוטום תמידי עושה שזה יהיה מין מערכת סוויץ' שתוכל להדליק ולחבר. תדליק. אתם רואים? זה לא נסגר. לעוד לחיצה על הכפתור סוגרת את זה. מקווה שהבנתם איך לעשות. נתראה במדריך הבא.